בא השכן הגוי לשכן היהודי, אומר לו, תגיד לי, למה אני כל הזמן סובל מגנבות? כל הזמן גונבים לי, גונבים לי. אצלך שקט, ברוך השם, אצלך שקט ורגוע. רצה לתת בו עין הרע. ככה שואל הגוי, את השכן היהודי. אמר לו, מה אתה רוצה? אצלי יש מזוזה בפתח. אצלי יש מזוזה בפתח. מזוזה בפתח, יש שם שין דלת יוד, שומר דלתות ישראל, היא שומרת עלינו. אז אמר לו הגוי, נו, אז תשים גם אצלי מזוזה. אמר לו, תשים אצלי מזוזה. אומר לו, אין בעיה, הבקשה התקבלה. כעבור כמה ימים, חזר הגוי לבית של היהודי, ואומר לו, בוא הנה כבוד הרב, תוריד את המזוזה מיד מהבית שלי. אמר לו, תוריד אותה בצורה חד משמעית. אומר לו, מה קרה? עדיין גונבים עם המזוזה? ככה שואל אותו יהודי, עדיין גונבים? אומר לו, לא, הגנבות פסקו, אבל מאז ששמתי מזוזה, כל רבע שעה דופק מישהו בדלת ורוצה צדקה. תוריד את המזוזה. הבדיחה כמובן לא הייתה ולא נבראה, אבל סיפור דומה היה ונברא. התלמוד מספר על ארתבן, היה מלך פרס, שומע קובי? היה מלך פרס שהוא שלח מתנה יקרה לרבי יהודה הנשיא, שלח לו מתנה מאוד יקרה, משובצת יעלומים והכל, ורבי יהודה הנשיא היה חבר שלו, שלח לו מתנה. בתגובה, אמר רבי יהודה הנשיא, בן אדם נותן לי מתנה, אני צריך להחזיר לו מתנה. מה שלח לו רבי יהודה הנשיא? שלח לו בתור מתנה בחזרה מזוזה. הארתבן הזה, הוא נפגע, הוא אומר, אני שלחתי מתנה יקרה, אבנים, יעלומים, מה הוא שולח לי? מה זה הדבר הזה? כמה הוא שווה? 150, 180, 200 שקל? מה זה המתנה הזאת שהוא שולח לי? מה זה, אתה לא מתבייש? אז ענה לו רבי יהודה הנשיא, אתה שלחת לי דבר שאני צריך כל היום לשמור עליו, שלא יגנבו אותו, אני צריך כספת, אני צריך ביטוח, אני צריך הכל. אני שלחתי משהו הפוך, אני שלחתי משהו שהוא שומר עליך. אני שלחתי משהו שהוא שומר עליך, אתה שלחת לי משהו שאני צריך לשמור עליו. אני שלחתי לך משהו שהוא שומר עליך. כעבור זמן, חלתה ביתו היחידה של המלך ארתבן במחלה קשה. הוא נזכר במזוזה ובדברים של רבי יהודה הנשיא, הוא קבע את המזוזה בפתח החדר, והבת שלו הבריאה לחלוטין. איך, אז עכשיו אנחנו נשאל, הנה משה, הוא משתעה, איך המזוזה שמרה עליו? הרי גוי פטור ממצוות, מה הוא קשור בכלל למזוזה? איך המזוזה שמרה עליו? רבותיי, כוח השמירה של המזוזה מופיע בפרשה. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם. אבל לא מדובר בשכר חיצוני, לא מדובר רק בשכר חיצוני, אלא זה המהות של המזוזה. במזוזה עצמה יש קדושה ששומרת על הבית בנוסף לשכר של המצווה. בנוסף לשכר של המצווה. השמירה הזאת היא משתקפת בהלכה שאומרת שיש לקבוע את המזוזה בחלק של המשקוף שהוא קרוב לרחוב דווקא. נכון? אנחנו שמים את זה בחלק שפונה החוצה, כדי שתשמור על מפגעים שעלולים לבוא מהרחוב אל תוך הבית. לכן שמים אותה בחוץ. הרעיון הזה הוא בא לידי ביטוי גם במזוזה עצמה. מה כתוב על המזוזה עצמה? שין, דלת יוד, שומר דלתות ישראל. אבל אל לנו להתבלבל. לא המזוזה שומרת, הקדוש ברוך הוא שומר. הקדוש ברוך הוא שומר, המזוזה זה מוקד השמירה. המזוזה זה המוקד של השמירה. מובן שכדי שהשמירה תחול על הבית, המזוזה צריכה להיות כשרה כמו רצון השם. בהתאם לקריטריונים ההלכתיים, לדוגמה, המזוזה צריכה להיכתב על ידי סופר ירא שמיים. היא צריכה להיכתב על קלף, וחשוב לבדוק אחת ל... אנחנו בודקים אחת לפעמיים לשבע שנים, אחת לשלוש שנים, אחת לארבע שנים. יש כאלה חסידים שבודקים אחת לשנה, שהאותיות לא נפגעו והמזוזה עדיין כשרה. אנחנו היום ממש בפתח של חודש אלול, וזו ההזדמנות המצוינת לבדוק את המזוזות ולראות שהבית שלנו בעזרת השם הוא שמור כהלכה.